עודד ואנון, שלום. מה העניינים? ראש מחקר חולשות מוצרים בצ'ק פוינט, מוצרים בצ'ק פוינט. אז מה, חזרנו חזרה לעוקץ הניגרי? אני נסיך, תשלח לי, אני אתן לך וזה? מה שראינו כאן זה רק חתיכה בפאזל של העולם של עוקץ. כל נושא אבל של... זה עוקץ די פרימיטיבי כזה, לא? אבל... עובדים עליך זה... שמישהו, אתה יודע. קודם כל נבין, זה מה שנקרא עולם הפישינג, עולם הדיוג בעברית. התופעה הזאת זה אחת התופעות הרחבות ביותר היום בעולם עצמו. והתופעה הזאת מתבססת על פסיכולוגיה. להכניס את הבן אדם שתחת התקפה לאיזשהו פלונטר פסיכולוגי. דילמה כזאת. דילמה. בדרך כלל על ידי אנשים שהוא מכיר, בדרך כלל על ידי אסטים שהוא משתמש, בנקים וכדומה. ומה שקרה כאן בסיפור הזה זה, זה שהם התלבשו על כמה סלבריטיז. איך עושים את זה, אגב? אז זה מאוד פשוט. זאת השאלה הטכנולוגית. איך אני מקבל הודעות מאלכסנדר לוקש, שזה בכלל לא אלכסנדר לוקש? אתה לא תאמין כמה זה פשוט. נו. זה מה שנקרא הנדסה חברתית. אוקיי. או סושיאל אנג'ינירינג. ומה שקורה, יש קבוצות של פושעי סייבר שבוחרים לעצמם מטרות, ומחליטים איזה פעילות הם הולכים לעשות. ולדוגמה, עם קרן פלס ואקי אבני, הם פשוט למדו את כל המעגלים של האנשים שמגיבים להם בסושיאל מדיה, בפייסבוק, אינסטגרם. אי מותק מתגעגעת אלייך וכאלה? אנשים שמפרגנים, אנשים שעושים לייקים. ואז הם מתחילים לבנות מערכת קשרים, אוקיי? כן. ואז במערכת הקשרים מבינים מי יותר קרוב, מי פחות קרוב, מי יותר קל לתקיפה. ואז הם בונים איזושהי תוכנית, שבתוכנית הזאת פשוט הם לוקחים סים שהם רכשו, סים שלא רשום על אף אחד, אומרים שזה המספר של, לדוגמה, אקי אבני, שמים תמונה של אקי אבני. הנה דוגמה על המסך, מוטי רייף. יפה. ושולחים את ה... מתחילים לשלוח את ההודעות האלו. רק להדגיש שזה לא מהמספר האמיתי. לא. זאת אומרת, הם לא מצליחים לזייף את זה עד כדי כך. בוא נגיד שגם לזייף מספר טלפון היום... זה לא כל כך קשה, אבל זה לא הונאה שמגיעה לממדים האלה. בדיוק, בדיוק. זה לא הונאה של חבורת פושעי סייבר שאנחנו מכירים מהעולם. שאם זה מישהו שיש את המספר של קרן פלס, או עטילה, או מוטי רייף, אז הוא לא יאמין לזה. כן. יכול להיות שהוא יאמין, מספר, כן, כן. אז בגדול, אז מה שהם עושים, תקפו אנשים על הצד הפסיכולוגי, אנשים שהם ידעו שהם בקשר איתם, ואז התחילו בקשת סחיטה. עכשיו, בגדול, קל להתמודד עם הסיטואציה הזאת ספציפית. לבדוק, לסמס, תגיד לו, הכל בסדר. כי יש עוד ערוצי תקשורת שאתה יכול לבדוק את זה מול המסנג'ר, מול האינסטגרם. בקיצור, אתה אומר, זה פישינג שקצת חינוך וקצת מודעות, אתה לא נופל בפח. בדיוק, אבל זה נקודה ששווה לדבר על החינוך. החינוך כאן, יש לנו פער עצום היום בחינוך, הכל נושא של הסייבר. אנחנו נמצאים היום באוטוסטרדת מידע, אנחנו נמצאים בעולם שהוא אגרסיבי מבחינת תקיפה. אנחנו נמצאים בעולם שממשלות וגופים מאוד מתוחכמים שופכים מיליארדי דולרים על מנת לקנות נשקי סייבר של תקיפה. הרי רק לפני כמה זמן ראינו הודעה אחרת, שהרבה אנשים, עוד יותר אנשים נפלו בבח כי יותר קל, נגמרת לך חבילת הקדישה, כן, תלחץ כאן ותחדש. בדיוק. אף אחד לא יודע עדיין אפילו לאן זה עוביר. זה עוביר, ברור שזה עוביר לאתר פישינג, שרצה לגנוב את הפרטי כרטיס אשראי. טוב, יש עוד פרצה שהתגלתה במהלך סוף השבוע, וזה באנדרואיד, נכון? פרצה, חולשה. כן, אז זה נושא שמאוד מעניין. גוגל הוציאו איזשהו אלרט על המוצר שלהם, על האנדרואיד, שהם מוציאים אלרט, זה איזשהו משהו שהוא חריג, והם הוציאו את האלרט הזה כי אין להם עדיין תיקון לבעיה. עכשיו, בחקירות של ה... אחרי שהם הוציאו את האלרט, אז התחילו כל מיני דיונים, הבנה מה בדיוק קורה מאחורי הקלעים. מסתבר שגוגל הוציאו תיקון למאות מיליוני מכשירי אנדרואיד בסוף 2017, וכנראה התיקון הזה לא היה טוב. והם נתנו איזשהו אצבע מאשימה לחברת NSO הישראלית. כמה עד? שהם עשו שימוש... בפרצה הזאת, הם עשו איזשהו שימוש בפרצה הזאת, למרות שהיא תוקנה, הם הצליחו למצוא כנראה איזשהו משתנה שכנראה לא תוקן, וביצעו פעולות התקפיות יחד עם הפרצה הזאת. אז מה השורה התחתונה בסיפור הזה? אז השורה... הטלפון שלי כרגע פרוץ? אז אם אתה משתמש... או יש בו איזה בעיה? אתה משתמש באנדרואיד? כן. אז כנראה שיש עליו חולשה
מאוד רצינית שמאפשרת לגורמים מסוימים לשלוח לך מה שנקרא קוד זדוני שיבצע כמה פעולות ויוכל להשתלט עליו. איך אני בודק את זה? איך אני סותם את החולשה ואת הפרצה הזאת? איך אני מונע את זה? או שאי אפשר? בואי נגיד את זה ככה. איך אתה מונע את זה? כרגע אתה לא יכול למנוע את זה. זהו, אתה מאוד זהיר, אז בואי נגיד רגע. יש לכם טלפון אנדרואיד, טלפון אנדרואיד, שלי הוא די חדש, הוא מלפני כמה חודשים. אז מה, זה עדיין? הפרצה היא מה שנקרא בקור של המערכת. אז זה אומר כרגע, עודד, שיש מיליוני בני אדם, גם במדינת ישראל, עם אנדרואיד, בישראל אני מדבר, שהטלפון שלהם פרוץ. הטלפון שלהם... חברות מתוחכמות בעיקר. בעיקר לאחד. לא לכל אחד. בדיוק. אוקיי. בדיוק. ואתה לא יודע איך לסתום את זה. אנחנו... מה הסכנה הכי משמעותית? אנחנו יודעים איך אפשר לסתום את זה, אבל כרגע זה יותר מדי מסובך. גוגל צריכים להוציא איזשהו פאץ'. מה הסכנה המיידית? הסכנה המיידית שאפשר להתקין לך כלי ריגול על המחשב. אבל כרגע מדובר בכלים מה שנקרא מדינות או פרופילים גדולים יכולים להפעיל. אבל עדיין זה משהו שהוא בעייתי. אבל צריך לזכור שאנחנו נמצאים היום בעידן שדיברו על NSO, אני לא רוצה ספציפית לדבר עליהם, אבל יש המון חברות התקפיות מסביב לעולם, שזה העיסוק שלהם. אורייט, עודד ואנונו, חדשות לא טובות הבוקר הזה אתה מביא לנו. לא, זה חדשות של האמת, אנחנו נמצאים במציאות כזאת, וזה מה יש. ננצח. כן. תודה רבה לך, עודד ואנונו. בכיף.